שלום וערב טוב לכם, אנחנו כאן במשדר עד השעה 7:30, אנחנו פותחים עם העדכונים בהתפשטות נגיף הקורונה. נמשכת העלייה המתונה מאוד במספר הנדבקים, במקביל לירידה במספר החולים שמצבם קשה. מניין המתים בישראל מנגיף הקורונה עלה ל-191. אנחנו מיד נהיה עם עדכון של כתב הבריאות של מקור ראשון יאיר קראוס. אנחנו אומרים שלום וערב טוב לך, איילת כהנא. שלום ליטל. היום כתבת מקור ראשון, כתבת משפט וירושלים. אמת. אז אולי נתעדכן קצת איתך על המצב בירושלים. היה כאן סוג של סגר, מיום ראשון חזרנו לסוג של מתכונת של הקלות. איך היום נראית העיר? נכון, אז כפי שכל אזרחי מדינת ישראל מרגישים, גם הם ביישובים שלהם, תנועה הרבה יותר ערה, גם על הכבישים, גם ברחובות, חנויות, יותר חנויות שנפתחות בהתאם כמובן להחלטות הממשלה, אבל ליטל גם כעס לא קטן על אולי איזושהי מדיניות שלא מצליחים להבין את השיקולים לפתיחת חנויות מסוימות ולסגירת חנויות אחרות. כולם כמובן נותנים בימים האחרונים את הדוגמה של איקאה, אבל גם נותנים עדיין את הדוגמה של הסופרמרקטים, ובניגוד אליהם, שוק מחנה יהודה למשל, באוויר הפתוח עדיין נותר סגור. יש גם התקוממות לא קטנה. שגם שם ההנהלה או... נכון, ועד סוחרי השוק. ועד סוחרי השוק בעצם מנסה לגרום לפתיחת השוק, כי הם אומרים למה מקומות אחרים פתוחים, מקולות, סופרמרקטים. נכון, וממש הם איימו כבר ביום חמישי על כך, סליחה, הם איימו כבר אתמול על כך שהם יפתחו את השוק ביום ראשון על הפעם וחמתם של המנותקים, דבר יושבת ראש ועד סוחרי השוק, אבל היום התקיים איזשהו מפגש של נציגת ראש הממשלה עם יושבת ראש ועד סוחרי השוק, במטרה באמת לבדוק אפשרות בכל זאת לפתוח אותו על פי כל החוקים והתקנות. נראה לי טל שבאמת היחס בשטח של התושבים וגם של בעלי העסקים, גם הגדולים וגם העצמאים הקטנים, אולי בכל זאת יעשה את שלו, ואנחנו נראה עוד ועוד חנויות ומרכזי בילוי נפתחים בכל זאת בשבוע הקרוב. כן, תודה איילת. מיד נתעדכן איתך גם בעניינים פוליטיים. אנחנו רוצים לומר שלום וערב טוב ליאיר קראוס, כתב הבריאות של מקור ראשון. ערב טוב, ויטל. אז למעלה מ-14,000 חולים, תן לנו את תמונת המצב שלך נכון לכרגע. אם אנחנו חששנו ביומיים האחרונים מעלייה במספר החולים, היום היא מגיעה ומתמתנת מעט, חוזרת לשגרה, נראה שאנחנו עדיין במציאות טובה. במציאות טובה כזו שמאפשרת אולי לפתוח קצת יותר את המשק, אומנם לא בצורה משמעותית או גורפת, כפי שדורש השר נפתלי בנט, אבל כן, יש מאמצים במשרד הבריאות והבנה לנוכח הדרישה הציבורית וקוצר הרוח, אולי אם תרצו, הציבורי, לפתוח יותר ויותר עסקים. ובכלל, את יודעת, שמעתי את הדיון שלך ושל הילד, נדמה שההחלטות לגבי פתיחת מרכזים יהפכו להיות קצת פוליטיות. זאת אומרת, משרד הבריאות, אם היו חולים, לא היו פותחים את הכל, והיו משאירים את המשק סגור, לפחות עד שהייתה מתבררת תמורת המצב. לעומת זאת, אנחנו שומעים משא ומתן פוליטי, אם לא תרצו אולי סחר מחר, סחר מחר בסוסים, האם נפתוח מקוואות ומניינים, והאם נפתוח צ'יינג'ים של כספומטים וכדומה. זה באמת תמונת מצב מורכבת מאוד, כאשר משרד הבריאות לפחות העמדה שלהם אומרת שאנחנו צריכים לחכות לפחות שבועיים עד שנדע מה המצב. הם מנסים לאזן כל הזמן את המערכת הזאת של פתיחת עסקים. באמת עוד שבועיים? כי יש תחושה שיהיו סוג של הקלות מיד אחרי יום העצמאות או הקלות נוספות. יהיו הקלות, אני לא בטוח עדיין לגבי מערכת החינוך, אני חושב שיש לא מעט מאמצים או כל מיני מאבקים פוליטיים שאנחנו רואים לנוכח המערכת הפוליטית, כל שר מנסה לשחרר ולהראות שהוא משחרר את ההיבט שלו, ראינו מערכת החינוך שהיום מחזירה את המנהלים ואת הצוות הניהולי ואת הספר וטוענת שזה לקראת פתיחת שנת הלימודים, אני שומע כבר בתי ספר שמדברים על כך שבעוד שבועיים נחזור ללימודים, לדברים הללו אין שחר, אין כל אימות או הערכות במשרד הבריאות שהוא זה שמנחה פנדמית, אם תרצו, איך משלטים ומתנהלים עם המגפה הזאת, כך שאני אישית ברמה אישית, לפחות מהשיחות שאני עושה עם משרד הבריאות, אני בכלל לא רואה את מערכת החינוך נפתחת בקרוב, במיוחד בגלל שזה ילדים, ואנחנו יודעים שתסמיני המחלה אצלהם הם כמעט ולא מורגשים ולא נראים, והם עלולים לחלות ולהדביק המונים. מדובר באסטרטגיה מאוד מאוד מורכבת, אני עוד לא בטוח שאנחנו נמצאים באסטרטגיית היציאה, ובכל אופן, למרות זאת אפשר עדיין לשדר אופטימיות, מספר החולים
לא עולה בצורה שחששנו מאוד, אבל אנחנו גם רואים מה קורה בעולם, אנחנו שומעים את ארגון הבריאות העולמי, שעדיין שב ואומר גם היום, שההתפרצות המגפה עוד לפנינו, אנחנו גם שומעים את משרד הבריאות שדואג, ואת סיגל סדצקי, פרופסור סיגל סדצקי אתמול, שממשיכה להזהיר. זה נדמה אבל, ואולי גם את שותפה לזה קצת, לתחושות, אתם יכולים שותפים לזה, שהדיון כבר הפך להיות קצת פוליטי. אני מאוד מקווה שאחרי שהממשלה תיכונן, ההתייחסות והטיפול עם הקורונה תהיה פחות פוליטית, אלא יותר עניינית. כן, כששר הביטחון נפתלי בנט מציג היום תוכנית להמשך ההתמודדות עם נגיף הקורונה והמלחמה בין משרד הבריאות למשרד האוצר על פתיחה נרחבת יותר של עסקים נמשכת. שוב, דיברת על אותו חיכוך, אני לא יודעת אם לקרוא לו חיכוך פוליטי, אבל יש שם איזשהו חיכוך כשאנשי משרד הבריאות מזהירים לא להוסיף הקלות אחרי יום העצמאות. אנחנו יודעים מתוך הנעשה בישיבות הממשלה שיש דם רע בלשון המעטה בין משה בר סימנטו ואותו רמטכ"ל הקורונה שאנחנו מלווה אותנו מאז תחילת האירוע לבין נפתלי בנט שר הביטחון שדורש יותר ויותר להעביר סמכויות לידי משרד הביטחון ובלשון המעטה מפקפק במקצועיות שלו בטיפול בקורונה. נפתלי בנט מנסה במשך שבועות להציג כל הזמן את האיפכא מסתברא, לבוא ולטעון טענות הפוכות ולקרוא לשחרור של המשק. לא ברור לי מאיפה מקור האחריות והסמכות ההימור לקחת דבר כזה כאשר הוא טוען שכבר ביום ראשון הקרוב להחזיר את מערכת החינוך כמעט במלואה, להחזיר את המשק כמלואו, ועוד אנחנו לא יודעים עדיין תמונת המצב בקורונה. מדינות אחרות עוד לא עשו את הצעדים לחלוטין שנפתלי בנט מוביל אליהם. הוא לא רק מוביל צעדים, יאיר, הוא גם אומר שהדרך שבה משרד הבריאות הולך בה היא הרסנית למדינת ישראל, לא פחות. אני חושב שנפתלי בנט מהווה קול של אופוזיציה בקרב מקבלי החלטות ובקרב הממשלה. שמענו את זה גם מהתבטאות של ראש הממשלה נתניהו באחת מישיבות הממשלה, שנפתלי בנט ניסה להציג את עמדתו והתחיל להתווכח, והוא אמר לו, לא משנה נפתלי, ממילא אתה תגיד את הכל בתקשורת. אני חושב שהדרך, לפחות אם יושה לי קצת ביקורת מהדברים, מקצת אני רואה את הדברים ואני עוקב מקרוב אחרי הדברים, הדרך שנפתלי בנט נוקט, שבה הוא מציג את העמדה שלו בעיקר בכלי התקשורת, ובעיקר לפרוטוקולים ולוועדות החקירה, ופחות מצליח להשפיע בתוך הממשלה, היכן שההחלטות מתקבלות, לדעתי יש כאן טעם מפגם, זאת אומרת, זה נראה יותר של התבטאויות לא אחת אולי למצלמה, אולי לנסות קצת להשפיע על מקבלי ההחלטות, אבל לא מתוך מדורת השבט, שרי הממשלה מאוד לא אוהבים את זה ומשמיעים ביקורת כנגד המהלך הזה, וגם הוא מנסה להשפיע ככל יכולתו. אני חושב שאלו הימים האחרונים, אפשר כבר להיות די משוכנעים כך, שאלו הימים האחרונים בתפקידו כשר הביטחון של מדינת ישראל, לא נאמר לטוב ולרע, יש לכך לא מעט עמדות, אבל אין ספק שאם תרצו אולי זה צד שירת הברבור, זה ניסיון אחרון שנפתלי בנט כאדם משפיע בתפקיד כל כך בכיר מתוך המערכת להשפיע ולהעביר את זה תחת סמכותו כמשר הביטחון. אגב, אני כבר אמרתי את זה לפני כמה שבועות. וגם הוא רוצה להדביע חותם, כן, יאיר? כן, אגב, אני כבר אמרתי את זה לפני מספר שבועות, זה יכול להישמע כהלצה, אבל אני לא חושב שזו הלצה, אני די משוכנע שברגע שנפתלי בנט יעזוב את משרד הביטחון, ובני גנץ ייכנס למקומו, אנחנו נראה את העברת הסמכויות למשרד הביטחון, כפי שנפתלי בנט דורש כל הזמן. אבל בגלל הדרך, לפעמים אפשר לומר שהמעשים רצויים, שהכוונה רצויה, אבל המעשים אינם רצויים, אומר הכוזרי, ואני חושב שבמידה מסוימת, נפתלי בנט בהתנהלות שלו, הצליח להרחיק ממנו את הטיפול בקורונה, אולי בציבור, בתקשורת, הוא מצטייר כאדם מאוד מאוד מבין ובר סמכה, עושה לא מעט ישיבות מסיבות עיתונאים לציבור, לוקח על עצמו תפקידים שהייתי מצפה לראות שרים אחרים או שרים נוספים לוקחים על עצמם, אבל בכל אופן השיח שלו נותר בתקשורת, בטוויטר, לישיבות הממשלה, אני לא בטוח עד כמה ההשפעה שלו היא מאוד מאוד משמעותית בסיפור הזה. אגב, למרות זה במאמר נפרד, אני רק אומר שאותה אסטרטגיית יציאה שהוא הציג לפני ראש הממשלה, תגיע היום לדיונים בקבינט הקורונה, האם היא תשפיע, האם היא תצליח באמת להביא לשינוי, על אינטרסים שנוכל לדעת רק מאוחר יותר. כן, אז אולי רק שאלה לסיום, יאיר, הציבור, אני חושבת, נמצא בסוג של ערפל, איך ייראו כאן החיים אחרי יום העצמאות, למה הוא צריך לצפות? לגרוע מכל. לגרוע מכל. אני חושב,
אני חושב שכן, אני חושב שדיבורים על פתיחת מערכת החינוך, כמו שמפמפמים לנו בכלי התקשורת, וכמו שכולם אוהבים לבחוש וכל מיני מקומות אחרים, אני חושב שזה רק יוצר פגיעה בציבור. הייתה תחושה בציבור במשך שבועות לפני פסח, שאחרי פסח הכל יסתדר, עכשיו יש תחושה שאחרי יום העצמאות הכל יסתדר. אני טוען, לפחות מהדברים שאני למדתי על הקורונה, אין תוכנית עבודה לגבי העתיד. אנחנו יודעים לומר מה קורה עכשיו, מה קורה בעוד שבוע, בעוד שבועיים, אנחנו לא יודעים לצפות מה קורה בעתיד, צריך להכין את הציבור לכך שיכול להיות שגם בעוד שבועיים נחזור לאחור עם מספר C של גל התפרצות שלא ראינו כמה הוא של חולי קורונה ומונשמים ומערכת בריאות בצורה מאוד מאוד תעמוד בקשיים. כן. ובצורה מאוד משמעותית, ולכן שואלים אותי, האם אפשר, אני שואל את עצמי, האם אני יכול לקבוע טיסה ליולי או לאוגוסט? לא, אני לא יודע. האם מערכת החינוך תחזור ביולי לבתי ספר הילדים יחזרו? לא, אנחנו לא יודעים. האם יחזרו באוגוסט? לא, אנחנו לא יודעים. ואת יודעת מה ליטל? האם הלימודים יחזרו בספטמבר? גם לא, אנחנו לא יודעים. מכאן בואי נתחיל, אם נחזור ביולי, נהדר, הכל יהיה בסדר. אם לא נחזור ביולי, לפחות התכוננו לגרוע מכל וידענו שאין לנו תשובות לכל. צריך לומר את זה בצורה ברורה. כן. אין לנו פשוט תשובות להכל. כן, וחשוב עדיין להישמע להוראות מצילות החיים הללו, הללו כדי, שלא כן, כדי שלא נמצא את עצמנו שוב בסוג של סגר או עוצר. יאיר קראוס, כתב הבריאות של ישראל, של מקור ראשון, תודה רבה לך. תודה. תודה. עכשיו לקצת עניינים פוליטיים. בכחול לבן פרסמו את רשימת הצעות החוק שיעלו מהיום לכנסת כחלק מהסכם הקמת הממשלה, אבל אחד מתיקוני החקיקה הצפויים שגם פורסם בהסכם הקואליציוני נשאר בינתיים בחוץ, החוק הנורווגי המדלג, ככל הנראה בשל הקשיים המשפטיים העולים ממנו. איילת כהנא, אנחנו חוזרים אלייך, איפה זה עומד? תנסי להסביר לנו. כן, אז מבחינת החוק הנורווגי, אכן הוא כרגע הושאר בצד, אבל גם בכחול לבן אומרים היום אנחנו ממש לא מתכוונים לוותר עליו, הוא פשוט מבין כל החוקים הרבים שצריך עוד להעביר, כל נושא החקיקה שעוד צריך להעביר כדי שהממשלה הזאת תוכל להישבע ממש בימים הקרובים, הוא באמת הכי פחות חשוב, אבל שוב לא מוותרים עליו וכרגע שמים אותו בהקפאה, מה שנקרא, את יודעת החוק הזה עשה... יכולים אחר כך לחזור עליו? כן, אין שום בעיה, פשוט מעלים אותו בחקיקה נוספת, ואז פשוט מצטרפים אותם חברי כנסת, זה כבר קרה בעבר. אבל החוק הזה, את יודעת, משפיע לא רק על כחול לבן, משפיע גם על מפלגות נוספות. אחת המפלגות שזה יוצר אצלה לא מעט בעיות, זו מפלגת ימינה. אנחנו יודעים שיש שם ארבע מפלגות שמרכיבות את סיעת ימינה. מה קורה עם... מועמדת למשל מספר 7 של הרשימה שרה בק, שהיא מטעם מפלגת אחי, שהיא מפלגת מדף של הבית היהודי, במקום מי בדיוק היא תיכנס, מכיוון שבאמת החוק הנורווגי הכפול, הוא פועל גם על סגני שרים. כלומר, לא משנה כמה תיקים, ביניהם גם יוצא לימין הסגן שר, בכל זאת צריך לבדוק שם איך בדיוק הקונסטלציה הזאת תיפטר, אבל כאמור, הדבר הזה כרגע מוקפא ונמצא בצד. כן, ועוד עניין איתך, ראש הממשלה נתניהו ויושב ראש ימינה נפתלי בנט נפגשו אמש לראשונה, לא הגיעו לאיזשהן הסכמות או איזשהן כותרות מהפגישה הזו. תשמעי, הכותרת אולי היחידה שיצאה משם היא שהייתה פגישה מאוד חיובית, כן? זה הם אוהבים להגיד בסיומה של כל פגישה. שזה אנחנו יודעים אף פעם, אבל... אי אפשר לדעת מה זה אומר. נכון, אבל את יודעת, את הרמזים לבאות, אנחנו יכולים לקלוט קצת מהדברים של הפוליטיקאים בימים, בשעות שלאחר מכן. היום אנחנו רואים את שר הביטחון נפתלי בנט, גם אתמול, האמת, בשני נאומים ממש חוצבים להוות, גם בעניין, בייחוד בעניין הכלכלה בישראל, מציג, כמו שיאיר אמר, את התוכנית שלו ליציאה חזרה למשק, במסגרת כמובן חזרת מוסדות החינוך לפעילות, מציג את התוכנית שלו באופן מאוד מפורט, חוזר כמה וכמה פעמים על העניין הכלכלי, כאשר אנחנו יודעים שהביקורת שלהם... שאגב, זה לא הפעם הראשונה שהוא עושה את זה. נכון, אבל... שוב ושוב מנסה להצוות איזושהי דרך יציאה כלכלית. אבל הדגש עכשיו הכלכלי הוא לא בכדי ליטל, מכיוון שמי שכרגע צפוי להיות שר הכלכלה, הוא לא אחר מאשר אמיר פרץ, שנוקט בשיטה מנוגדת לחלוטין לשיטתה של ימינה, לשיטה הקפיטליסטית יותר של ימינה, אבל את יודעת, אנחנו גם שומעים את האמירות שלו, אנחנו גם שומעים התבטאויות של חברתו למפלגה איילת שקד היום, נגד באמת גם הוועדה למינוי שופטים, וגם מסירת תיק המשפטים לכחול לבן, בייחוד גם על רקע
חוק הפיקדון שעליו נרחיב בהמשך. אנחנו שומעים את כל הדברים הללו ואנחנו מבינים, יש כאן כן מאמצים אולי של ימינה להיכנס לממשלה, אבל לא בכל מחיר שנתניהו מציע. הם מציבים מבחינתם את המחיר, ואולי ההצהרות האלה מציבות לו איזושהי מראה מה יקרה במידה, והם ידחקו מבחינתם לאופוזיציה, צפויה לו השבת מלחמה לא קטנה. כן, כשאני חושבת שגם העניינים הכלכליים, אולי צריך להגיד שכל הטיפול הזה במגזר הציבורי, שכולם מתרעמים עליו עכשיו, איפה הייתם 10 שנים כשהייתה כאן ממשלת ימין והיה צריך לטפל בזה מהשורש? למה צריך לחכות לקורונה כדי לדלל את המגזר הציבורי? אבל... כן, אבל כמו כל דבר, הקורונה פשוט העצימה כל נושא ושיח שקיים במדינה. בשנים האחרונות בכלל, היא בהחלט העצימה את זה בכמה וכמה רמות. כן, ואולי עניין נוסף איתך, העתירות נגד ההסכם הקואליציוני ומינויו של נתניהו לראש הממשלה על אף כתב האישום, מגיעות לבגץ. נכון, אז בוא נעשה הפרדה. ישנן כמה עתירות שהוגשו גם על ידי התנועה למען איכות השלטון, גם על ידי 123 אנשי הייטק ועסקים וחינוך וכולי, ביניהם כמה שמות מוכרים לציבור הישראלי, שמגישים עתירה באמת נגד היכולת של נתניהו לכהן כראש ממשלה תחת כתב אישום. הם טוענים מבחינתם, מדובר כאן בראש ממשלה שפועל אך ורק מכוח הרציפות, הוא חבר כנסת לכל דבר, ועל כן הוא לא עומד במבחני הקשירויות להטיל על חבר כנסת כזאת את מלאכת הרכבת הממשלה. לעתירות הללו צריכות להשיב כל סיעות באמת הקואליציה, וכן כמובן בנימין נתניהו, ראש הממשלה והיועץ המשפטי לממשלה וגם לכנסת. כולם צריכים להשיב לעתירות הללו עד יום ראשון הקרוב, אבל יש עתירות נוספות שבראשן עומדת עתירת יש עתיד תלם נגד ההסכם הקואליציוני. גם בעתירות שהזכרתי מקודם קיים סעד נגד ההסכם, אותו הסכם קואליציוני שנחתם. כן. אבל עתירות גם מוגשות בנפרד בטענה שמדובר בהסכם בלתי חוקתי בעליל. מדברים כמובן על שורה מאוד מאוד ארוכה של חקיקה שצריך לשנות, לתקן, לחדש, על מנת שבאמת ממשלת האחדות הזאת, המאוד מיוחדת הזאת, היא תוכל להישבע. אנחנו מדברים כמובן בייחוד על תיקון חוק יסוד הממשלה, שבהם שתי ממשלות, גם של נתניהו וגם של גנץ, יושבעו באותו יום. אלו דברים לא פשוטים להתמודד איתם. אבל צריך לזכור נקודה מאוד מאוד חשובה, ליטל. כן. הכנסת יכולה לחוקק את החוקים שלה, היא יכולה לתקן את החוקים שלה, והיא יכולה גם לשנות אותם. ועל כן התערבות בית המשפט העליון, התערבות בגץ, בעניינים האלה לא חייבת להיות בנקל. כן, ובכלל אנחנו נראה לי אלופי, חרוצי המדינות בעתירות לבית המשפט. עניין נוסף איתך, הילד, בית המשפט מבטל היום את חוק הפיקדון למסתננים. נכון, אז באמת, עתירה שהוגשה כבר לפני 3 שנים נגד חוק הפיקדון למסתננים, רק נזכיר לצופים, זה חוק שלמעשה מחייב כל מעסיק להפריש 20% ממשכורתו של מסתנן שנמצא פה באופן בלתי חוקי לאיזשהו חשבון בנק מיוחד, שהוא יוכל לפדות את הכסף הזה במידה והוא ישוב לארצו. ובנוסף עוד איזשהו סעיף שאומר שהמעסיק צריך להפריש כ-16% מן שווי המשכורת לאיזשהו פיקדון נוסף. ובכן היום, 3 שנים אחרי, ובאמת בעקבות לחץ ציבורי לא קטן בהצטלה של משבר הומניטרי, בגץ למעשה פוסל חלקית את חוק הפיקדון. הסעיף הראשון... ואז מה זה אומר שהכסף הזה מועבר ישירות למסתננים? שהמסתננים למעשה יכולים למשוך כעת את אותו כסף, 20% ממשכורתם שהופקדה על אותו חשבון בנק מיוחד, הם יכולים למשוך אותה כבר כעת ולהשתמש בכספים הללו. כלומר, הכלי היחידי אולי שנשאר למדינת ישראל לכפות על מסתננים בלתי חוקיים שנמצאים כאן לחזור לארצם, הכלי היחידי הזה ליטל בוטל על ידי בית המשפט ברוב של 6 שופטים מול שופט אחד, נועם סולברג, שבחוות דעת מיעוט מאוד מאוד ארוכה ומפורטת, בהחלט מבקר גם את חבריו לכס השיפוט. הוא אומר דברים מאוד נכוחים, אם אנחנו רק נצטט אותו. הנה כי כן, פעמיים ו3 הורה בית משפט זה על ביטולו של הסדר חקיקתי בסוגיה הנידונה, ועתה אנחנו בפעם הרביעית, עלינו לשמור את נפשנו מן ההרגל, הוא אומר, כי הרגל הופך לטבע, ובהחלט מבקר באיזשהו אופן גם את חבריו
לכס השיפוט, אבל תגובות באמת רבות ביותר מתקבלות בשעה האחרונה להחלטת בגץ, בראשם גם חברת הכנסת שקד שהייתה שרת המשפטים לשעבר, ומגיבה בעניין הזה ואומרת, הנה לנו ההוכחה לכך שהוועדה למינוי שופטים והפקרתה כביכול לידי נגד ערכי הימין, היא הוכחה, הבג"ץ הזה עומד כהוכחה לכך, היא מאוד מאוד מסוכנת. גם חברי כנסת מהליכוד, גדעון סער, יואב קיש ומאי גולן, מגישים היום הצעת חוק פסקת התגברות בנושא המסתננים. וגם כמובן, חשוב לדבר בעניין הזה על תושבי דרום תל אביב, המרכז למדינות ההגירה הישראלית, וגם תושבי דרום תל אביב מוחים נגד החלטת בגץ ואומרים, בגץ מתעקש לבלום כל ניסיון של מדינת ישראל להגן על ריבונותה, זהותה ושלומם של תושבי דרום תל אביב, שפי פז ודורון אברהמי טוענים, החוק הזה מעולם לא הופעל כראוי, בגץ כלשונם כיסחו לו את הצורה, כן. אז אולי עדיף כך שהחוק בוטל, נגמרה כעת העמדת הפנים. נגמרה העמדת הפנים, אבל בכל זאת ראינו שוב ושוב באיזה צד עומד בגץ. איילת, את נשארת איתנו, אנחנו עם הפנים קדימה לעבר יום הזיכרון, ועם ההחלטה שלא לאפשר ביקורים בבתי העלמין ביום עצמו. למעשה חל איסור מעבר בין יישובים מערב יום הזיכרון בשעה 5 ועד למוצאי יום העצמאות. שר הביטחון נפתלי בנט אמר למשפחות כי כדאי לנצל את הימים עד יום הזיכרון לערוך את הביקורים האלה. אלו קובי פינקלר, פרשננו לענייני צבא וביטחון. שלום וערב טוב לך. שלום ליטל, ערב טוב. אז המשפחות יוכלו לערוך ביקורים בבתי העלמין בימים הקרובים, כמובן בכפוף לכללי הריחוק החברתי. כן, אני מוכרח לומר לך שבשעה האחרונה ביקרתי בבית העלמין בארץ, בית העלמין הגדול ביותר בארץ. ושם אכן ראיתי את הקיום של ההצעה הזאת של שר הביטחון נפתלי בנט. משפחות מתכנסות ליד קברים, מתכנסות ליד יקיריהם, מתייחדות. כבר מהשעה 13:00 למעשה צהל גם נתן את התקבורת שלו בצורה של חיילים שעומדים בפתח בית העלמין, נותנים לכל משפחה שמגיעה שם גם בקבוק מים, גם מדבקת זיכרון, וגם נר אם צריך או פרח, מי שרוצה לוקח, מי שלא רוצה כמובן שלא, והתוכנית של צה"ל בכללותה היא עד יום הזיכרון עצמו להגיע לכל אחד ואחד מהנופלים, מקברי הנופלים ברחבי הארץ, מדובר ב-53 בתי עלמין ברחבי הארץ, ולכל אחד מהם יגיע שם קצין בדרגת או אלוף או תת אלוף עם צוות מצומצם של מספר חיילים שעבדו ליד נר הזיכרון, וכך בצורה כזאת יוכלו לעשות את הזיכרון ואת ההתייחדות בצורה הטובה ביותר. אבל באמת ראיתי זאת בעיניים, ממש נסעתי לטובת הצופים שלנו לבדוק לראות, וזה עובד בצורה יפה, מרגשת, ואנשים באמת מקיימים את כל ההנחיות, באים קבוצה, כן. קבוצה קטנה, שומרים על המרחק, ועושים את כל המדרש. כן, להרבה אנשים זה בהחלט לא פשוט, אבל אולי נעבור מעניינים של עצב לקצת עניינים של שמחה. טייסי חיל האוויר בהכנות לקראת מטס יום העצמאות, שיעבור השנה מעל בתי חולים, כאות הוקרה לצוותים הרפואיים. נכון, למעשה חיל האוויר השנה יחלק את הפעילות האווירית שלו, האווירותבטית שלו, בשני חלקים. חלק אחד הוא יעבור מעל כל מוסדות הרפואה, כחלק מההוקרה לכל המערך הרפואי הזה הגדול העצום בכל בתי החולים בארץ שמטפלים בחולי הקורונה לצד הטיפול בחולים עצמם. וזו בהחלט משימה שהושלמה אחר התוריים. גם כאן ראינו את התוכנית, ראינו את הניסיונות שלהם, ראינו את החזרות שלהם וראינו את הפעילות המאוד מרגשת, כי לעבור מעל כל בית, מעל כל בית חולים כזה זה בהחלט מבצע הרבה יותר מורכב מאשר בשנים האחרונות, שהם טסים מעל ערים, מעל יישובים ומעל הים. הפעילות השנייה שצהל תהיה ביום העצמאות עצמו, גם מטס זיכרון שיחל מעל חל הזיכרון בהר הרצל, אותו מקום שעליו סיפרתי בתחילת הדברים, שם מן האוויר יוכלו להצדיע ולתת כבוד לאותם נופלים שבזכותם אנחנו יכולים לנשום ולחיות על עצמתנו, ובמקביל גם שעות נוספות שבהם יעברו המטוסים מעל רחבי ערי ישראל, כדי שנוכל להריח עליהם,
ושוב, כמובן, לא להתקבט, לא להתאחד יחדיו, אלא במרחקים, במרפסות, כל אחד ואחד. הנתונים עצמם, אנחנו נפרסם אותם כאן בערוץ לקראת יום העצמאות עצמו, מתי תהיה הנקודה שבה יחלוף המטוס מעל כל עיר ועיר, מעל כל יישוב ויישוב. כן, אולי עוד, קודם כל, זו מחווה מרגשת, כל כך ממש ממש מרגשת, ונקווה שנצליח לראות משהו מהמרפסות, אבל אולי עוד משפט ברשותך להמשך הערכות צהל לקראת השבוע הבא, יום הזיכרון, יום העצמאות ותחילת חודש הרמדאן. ויש לי גם בשורה בשבילך, היא גם חלק מהערכות הזאת של צהל. רוצה לשמוע בשידור חי בפעם הראשונה כאן. כן, קדימה. צה"ל מתחיל לשחרר את חיילי פיקוד העורף, החיילי המילואים של פיקוד העורף. את זה שמעתי ממש היום במילואים, אני יודעת. אז הנה, אתה כאן בשידור חי, אני יכול להביא את זה מהצד שלי. גם חיילים שהיו בפעילות, גם בבני ברק, גם בירושלים, גם חטיבת הצנחנים שקדשה ומילאה את כל רחובותיה של בני ברק, וגם חטיבת הנחל והפלוגות הנוספות, גם אותם 1,400 חיילים שליוו את השוטרים והציעו להם באכיפת הסגר, הם יורדים בכמות מ-14 פלוגות ל-7 פלוגות, כלומר סדר גודל של כ-700 חיילים במקום 1,400 חיילים, והעיקר הפעילות של צה"ל, כאמור בשני הימים הכל כך משמעותיים הללו למדינת ישראל, גם יום הזיכרון וגם יום העצמאות, אז ביום הזיכרון כאמור בכל נקודה ונקודה צה"ל יגיע לכל אחד מבתי העלמין כדי גם לעזור, גם לסייע, גם לתת למשפחות את אותו פרח, את אותו בקבוק מים ואת כל מה שנצרח, וכמובן ביום העצמאות לעזור ולתת את כל השירותים הניתנים. כמובן שלא תהיינה הפעילות הרגילות, הפסיסים הפסיסים, אבל יעשו אותם בצורה מבוקרת, בצורה קטנה יותר, מצומצמת יותר, כי בסופו של דבר צה"ל, צבא העם, רוצים גם להנגיש, אז בקבוצות קטנות, לפי המותר, לפי ההנחיות של משרד הבריאות, ולפי השיקולים המרחבים הנוספים, יפתחו חלק מהמקומות הללו, כל כמובן בכפוף לכל אותם מגבלות שנראה אותם בשבוע הבא. עם היציאה ועם פחות היציאה, אבל בסופו של דבר צה"ל נערך, אבל בסורה אני חושב שהגדולה והמשמעותית היא שצה"ל מתחיל עכשיו להיערך לחיים לצד הקורונה. זאת שגרת יומו, כן. וכך הוא יצטרך לפעול בחודשים הקרובים. כן, ונקווה שהציבור ימשיך להישמע להוראות כדי שלא נהיה בפני שוב פעם עוד גיוס נוסף. קובי פינקלר, פרשננו לענייני צבא וביטחון, תודה רבה לך, תודה. תודה וערב טוב. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. כן, חזרנו, אנחנו כאמור כאן במשדר המיוחד עד השעה 7:30, ומצטרף אלינו עכשיו הכלכלן ארז צדוק, מנכ"ל אביב ניהול קרנות, שלום, ערב טוב. ערב טוב. בוא נדבר אולי על אותה מסיבת עיתונאים שעורך היום שר הביטחון נפתלי בנט בפייסבוק לייב, שם הוא שוטח שוב, אפשר לומר, את תוכנית היציאה שלו, התוכנית הכלכלית, הוא מפציר ממש במשרד הבריאות, שחררו את המשק. אני חושב שהוא צודק, בהקשר הזה הוא צודק, התוכנית הכלכלית שלו נכונה, חייבים לשחרר את המשק. כל הזמן מדברים על מאיפה מביאים כספים, יש היום הצעת חוק חדשה לפתור את כל שוכרי הדירות משכר הדירה. מאיפה נביא את הכסף הזה? הכסף הזה יבוא אחר כך, כן? מתקציב סל התרופות, הוא יבוא מתקציב הרווחה, הוא יבוא מהמקומות האלה. אנחנו בעצם לוקחים מהחלשים ביותר בחברה, עתידי, ונותנים היום לאנשים שחלקם צריכים וחלקם פחות. מה שבנט אומר, נחזיר את המשק לעבודה, נצטרך לתת הרבה פחות. עכשיו, כדי להחזיר את המשק לעבודה... הוא גם אומר את המטאפורה הבאה, הוא אומר, התרופה עולה לנו יותר מהמחלה. זה, יש בזה, אנחנו לא יודעים, זה השערה, כן. כי אנחנו, אף כי אחד לא יודע... כי עוד אין לדעת אם תהיה התפרצות שנייה ומה יקרה, אם שחרור... שנייה, ושמענו את יאיר קראוס מקודם, ו- כן. ויש פה מגוון רחב של דעות, אבל צריך לנסות, צריך לעשות את זה בהדרגתיות, צריך לעשות את זה עם הרבה זהירות. משרד הכלכלה אומר היום, בואו נפתח עוד ועוד חנויות, ראינו היום את התרעומת הגדולה בציבור על הפתיחה של איקאה, לא כי איקאה נפתחה, אלא למה איקאה כן ואנחנו לא. למה מספרות לא, למה קוסמטיקאיות לא, למה מרכזי קניות פתוחים, כל מרכזי ביג ואחרים, למה הם לא. אין סיבה שאחד יהיה כן והשני יהיה לא. חנויות של, חנות של 400 מטר וחנות של 2,500 מטר יכולים להיכנס לאותו מספר אנשים, כי זה לפי קופות רושמות. זה לא נכון, חנויות גדולות, אפשר להכניס יותר. צריך לתת יותר הקלות, ומעבר לכל הנושא הזה,
צריך תוכנית עבודה ברורה ותוכנית עסקית ברורה, ואני... כן, כולם מרגישים שיש איזושהי תחושה אמורפית שלא לגמרי מבינים מהי תוכנית היציאה, לאן הולכים. אין לאנשים אופק, ובחודש האחרון מיליון אזרחים איבדו את מקום עבודתם, וצריך לשים, לתת את הדגש גם על זה. עוד נקודה גם שלא מובנת זה אותו מדרג של איזה חנויות כן נפתחות ואיזה חנויות לא נפתחות. נכון. כן. ועד לפני שבוע, באמת, אני ישבתי פה ואני אמרתי, כל הכבוד לממשלה, מתקנים תוך כדי תנועה, עושים תוכניות והכל, הגיע הזמן להציג תוכנית ברורה לגבי איזה חנויות נפתחות ואיזה לא. עכשיו צריך להגיד עוד דבר. תראו, דיברו על שטיפת מכוניות. צריך לתת הוראות מסודרות בעניינים האלה ששוטפים מכוניות. הם יכניסו קורונה למכוניות, הם צריכים להיות עם כפפות, הם צריכים להיות עם מסיכות, הם צריכים להיות עם מה. איך עושים את הדברים? צריך תוכנית עבודה ברורה ומסודרת כדי שהעסקים ידעו מה קורה, ויותר מזה, שלא תהיה תרומת. למה זה כן וזה לא? יש לנו תחושה כזאת שהכל אמורפי כזה, אוקיי, ניתן לך, ופה כן ופה לא, ואף אחד לא מסתכל על התמונה הכוללת. גם אחד העצמאים, אגב, שנמשכת שבוע אחר שבוע, אנחנו שומעים את הסיפורים, רואים את הקולות, אנשים זועקים את זעקתם ואומרים, אנחנו מגזר שלהם שמופלה לאורך שנים. נכון, וצריך לטפל באפליה לאורך שנים, צריך לטפל. כרגע צריך לטפל במשבר הנוכחי, וזה אומר, אגב, אם דיברנו על התוכנית של בנט, שמאוד עצוב שבגלל יחסים בין אישיים, ולא משנה בכלל מי השם, לא מצליחים להעביר אותה ולא מצליחים לקבל החלטות נורמליות, אבל חלק מהתוכנית הזאת מדברת על 50,000 בדיקות. אני לא יודע אם אפשר להגיע ל-50,000 בדיקות. הגיעו ל-12,000 בדיקות, עולים כל הזמן, צריך להגיע לכמה שיותר בדיקות, כי צריך באמת לבודד את מי שצריך מול מי שיכול. צריך לעשות יותר בדיקות לאנשים שעובדים בעבודות רגישות, כדי להבין מי יכול לעבוד ומי לא, וכמה שיותר לסנן. יש גם בדיקות לנשאים, ולא רק בדיקות לחולים. צריך להכניס את כל הנושא הזה למערכת, אבל בעיקר אנחנו חייבים להבין, אין למדינה כסף מיותר, אין לה. הדרך הכי טובה לנהל את המשבר מבחינה כלכלית, זה להחזיר את העסקים לעבודה כמה שיותר מהר, ויותר מזה, יש בעיה מאוד קשה עם נושא הסחירויות. כן. מה בעלי חנויות בקניונים אומרים, אנחנו לא מוכנים לשלם שכירות. אנחנו שכרנו את החנות כדי להפעיל אותה. אם אי אפשר להפעיל אותה, למה שנשלם שכירות? כן. בעלי אולמות אירועים. גם בעלי אולמות אירועים. מה באמת קורה פה? את יודעת איזה עומס יהיה על בתי המשפט אחרי המשבר הזה, עם תביעות של אלה נגד אלה ושל אלה נגד אלה? המדינה צריכה לבוא ולהגיד... וחברות הביטוח גם. חברות ביטוח. המדינה צריכה לבוא ולהגיד... יש פה כללים, אנחנו יוצרים כללים מסוימים, אנחנו קובעים, אין ברירה. את יודעת, אתמול דיברנו על נושא הבנקים והריביות. הממשלה לא יכולה לקבוע לבנקים איזה ריביות לתת, כמו שלא יכולה להגיד למסעדה, להוריד את המחיר של הארוחה מ-50 ל-30 שקלים, כי עכשיו קשה. אבל היא כן צריכה לתת ערבויות גבוהות יותר לבנקים. זה, אגב, נקודה מאוד מאוד בעייתית. תסביר לנו. הממשלה אמרה, מי שלוקח הלוואה, לוקח אותה ללא ריבית. נותן ערבות בנקאית, כן. לוקח אותה עם ריבית, עם ריבית. נמוכה. אבל אם בעבר הוא לא יכל לקבל הלוואה כי הסיכון שלו גבוה, ואולי עם ריבית הרבה יותר גבוהה כי הסיכון גבוה, אנחנו נותן ערבות מדינה להלוואה הזאת עד 85%. אבל מה? המדינה אמרה, לכלל הבנקים אני נותנת עד 15%. זאת אומרת, אם 20% לא מחזירים, 5% עליכם. 30% לא מחזירים, 15% עליכם. ואז מה הבנקים עושים? נותנים רק למי שבטוח לתת לו. אז מי שטיפה מטפטף עליו גשם נותנים לו, מי שיורד עליו ברד לא מקבל את המטריה. וזה בעייתי מאוד, ולכן גם דרך אגב הרבה לא קיבלו הלוואות, ולא רק שלא קיבלו, הממשלה הקצתה 8 מיליארד לנושא הזה, לערבויות האלה, כבר 28 מיליארד ביקשו הלוואות בערבות מדינה. עכשיו צריך להבין, ערבות מדינה, אנשים יעשו הכל כדי להחזיר את ההלוואה, כי גם הם אחראים לחלק מזה, המדינה לרוב, וגם הם אחראים לחלק. כן. ערבויות מדינה זה דבר הרבה יותר טוב ממענקים. תנו ערבויות מדינה, תגדילו את זה ל-85-90%. אנשים יעשו הכל כדי להחזיר את ההלוואות האלה. תדרבנו את הבנקים לתת, תעשו את הדברים בצורה חכמה ונכונה. כרגע יש מין תחושה של כאוס עסקי, אנשים לא יודעים מה לעשות. כן. וזה רע למשל. כבר התחלתי לשמוע על סוג של התרופפות, כל מיני קוסמטיקאיות שמתחילות לעבור על החוקים, כי אין להם למעשה אופק, כי הן לא יודעות מתי זה ייגמר, אז מתחילות איכשהו למצוא כל מיני מעקפים, וחבל שהדבר הזה קורה. כלומר, חבל שאין איזושהי הנחיה ברורה בעניינים הללו. נכון, ויש גם לחץ מכיוון הלקוחות על בעלי המקצוע האלה. בואו תפתחו, תעשו לנו, נו, בואו תפתחו, נו, בואו אלינו הביתה, נו. יש לחץ על בעלי המקצוע האלה, ומה זה גורם? הם הרי לא יכולים להוציא חשבוניות, כי אז ידעו שהם עבדו כשהיה אסור. אז לא מוצאים חשבונות, אז גם עובדים בשחור. כן. אז עובדים בשחור, עוברים על החוק, מתרגלים לעבור על החוק שזה יותר גרוע, כי
אולי ימשיכו עם זה גם אחר כך, הכנסות המדינה ירודות, הכנסות המדינה ממסים, דווקא במצב שאנחנו כל כך צריכים את זה. יש פה כאוס, חייבים לטפל את זה, חייבים תוכנית מסודרת של יציאה לעבודה, שאנשים יבינו מה קורה, ובעיקר צריך פה צדק, אי אפשר לבוא ולהגיד לאחד כן ולשני לא, אנשים מתמרמרים, וכשאנשים מתמרמרים, הם לא מצייתים. צריך סדר בדברים האלה. כן, איילת, את באמת מסתובבת ברחובות ושומעת את בעלי העסקים. כן, אולי אבל בהקשר הזה צריך לומר, העובדה שמשרד הבריאות מאוד מתקשה אולי לקבל כל מיני הנחות של בכירים במשרד האוצר, של אנשים כמו השר נפתלי בנט שמציע תוכניות מן הסוג הזה, פשוט אולי כי יש מישהו שמאוד מאוד מפחד לקחת עליו את האחריות. אתה יודע, מנכ״ל משרד הבריאות, משה בר סימנטוב, מדבר כל העת ומזכיר את האמירה של ארגון הבריאות הבינלאומי, שאומר, השיא הגדול עוד לפנינו, כלומר, בהחלט יכולה להיות פה התפרצות נוספת, שיא גדול לפנינו, ועל כן אף אחד באמת לא רוצה לקחת את האחריות הזאת. מצד שני, בא נפתלי בנט ואומר, ואנחנו מדברים כל הזמן על איזשהו גידול אקספוננציאלי במספר החולים והמונשמים בעיקר, צריך גם להסתכל שאנחנו עלולים לראות גם גידול אקספוננציאלי של מתאבדים בגלל קשיים כלכליים. כן, זה אגב היה החשש של הנשיא דונלד טראמפ מתחילת הדרך. הוא אמר שאם האנשים בניו יורק ובשאר ארצות הברית יישארו כל הזמן בבתים במשך חודש, אנחנו נראה אבדות בנפש, אגב. וזה גם משהו שצריך כן. לקחת בחשבון. אנחנו מיד נחזור לעסוק בעניינים הללו, אבל אנחנו רוצים לעסוק גם בחודש הרמדאן שנמצא בפתח, ועם התפשטות נגיף הקורונה, החשש הרשויות הערביות הם מפגשים משפחתיים, מרובי אנשים בחג. הממשלה הכריזה על מגבלות וסגר חלקי, ומצטרף אלינו עכשיו אסף גיבור, כתב לענייני ערבים, מקור ראשון. שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב. אז אסף, אנחנו מבינים שההחלטות הללו על הסגר החלקי התקבלו ברגשות מעורבים. כן, מצד אחד ישנה, כמו שציינתי, התגייסות כללית גם של חברי כנסת הערבים, רשימה משותפת, גם של המשטרה, באופן נדיר, וגם של אנשי דת בציבור הערבי במטרה בעצם לעבור את הרמדאן הזה באופן שלא יגיע בעצם התפשטות של נגיף הקורונה. מצד שני, ישנם הרבה אנשים שאומרים שהתקנות, אותן תקנות המיוחדות שהציבה הממשלה, הן כמעט בלתי אפשריות למימוש. כלומר, ישנה הגבלה של 19 מתפעלים, בסך הכל, אומרים לנו, זה לא יכול להיות שבעצם זה יתממש הלכה למעשה. ישנן גם שעות, שעות של מ-6 בערב, שבעצם מתנהל סגר, והשעות האלה הן השעות של הרמדאן, כלומר, המשפחות בדרך כלל, בימים כתיקונן, נפגשות, אוכלות ארוחות שבירת הצום וכו', והחשש הוא באמת, כמו שציינת, שלמרות ההתגייסות ולמרות הקמפיינים הגדולים שמתנהלות פתיות בשפה הערבית, יישארו בבית, כל זה בעצם יוביל לצערנו לכן שבירה של הכלים, וגם התפשטות של נגיף הקורונה בקרב ערבי ישראל. כן, שמעתי לא מעט ראשי רשויות שמבקשים עוצר או סגר שעתיים לפני כניסת הצום, שעתיים אחרי. כלומר, יש אנשים מנסים להעביר גם את הזמן הזה בין לבין נוהגים לבוא אחד לשני לבתים, אז מנסים לטפל גם בזה, אבל אני רוצה עניין נוסף איתך, אסף, וגם זה בצל הקורונה. שוב מגעים על עסקה מול חמאס, שחרור אסירים והכנסת ציוד רפואי בתמורה למידע אודות השבועים והנעדרים. כן, אז דיווח בעיתון אל-אחבר, הדיווח הבוקר, שבעצם מלמד על איזושהי התקדמות בשיחות לעסקה אפשרית. המתווך המצרי עושה התקדמות בעניין הזה, ולפי הדיווח ישנה הסכמה של שני הצדדים לעסקה הדרגתית, כלומר בתחילה ישראל תשחרר בבקשת חמאס אסירים זקנים, אסירות ונערים, תך הכל כ-280 אנשים, כך אומרים לי גורמים פלסטינים, 280 אסירים, ובתמורה בעצם ישראל תעביר גם כן ציוד רפואי לרצועת עזה בשביל להתמודד עם הקורונה. בתמורה החמאס יביאו איזשהו מידע אודות השבועים הנדרים, אולי קלטת, אולי אף אחד לא יודע בעצם איזה מידע הם אמורים להעביר, אבל בסופו של דבר זה העסקה הראשונית, ותקווה, לפחות ככה, לפחות בחמאס מקווים, וגם אנשים שאני מדבר איתם בקרב האסירים הפלסטינים, בתקווה שישוחררו יותר ויותר מחבלים,
וגם עם דם על הידיים, זה אולי תנאי שישראל יתקשה לעמוד בו, כן. לפחות כך מדווחים הדיבורים על התקדמות. מעניין, אגב, אם העסקה הזו תימשך עד לתקופה, עד לאחרי התקופה של שר הביטחון נפתלי בנט, ואני בטוחה שזה ישפיע גם על מה חמאס יקבלו. נכון, אחד העניינים זה בעצם שמחכים לו, לפחות כך אומרים לי הגורמים, זה ממשלה בישראל, ממשלת אחדות, ולפי המצב הפוליטי, כנראה השר בנט לא יישאר בתפקיד לו כשר ביטחון, ואז המכשלה הזאת, לפחות שציינת, לא תתממש, לא יצטרכו לעבור אותה. אסף, יש איזשהו ניסיון מצד הממשלה לדבר עם אותם מנהיגים ערבים, מנהיגים מוניציפליים, מנהיגים דתיים, או אפילו מנהיגים פוליטיים, שידברו הם עם הציבור הערבי, שיסבירו לו את החשיבות של ההיפרדות ברמדאן, שכל משפחה גרעינית תהיה אך ורק עם האנשים שלה? יש ניסיון כזה? כן, בהחלט. אנחנו ציינו בתחילת השיחה שישנו קמפיין משולב בשפה הערבית. גם משרד הבריאות וגם משרד הפנים משקיע עדיין מאמצים משמעותיים. פיקוד העורף כמובן. כן, לא, הם כן, השאלה אם המנהיגים הדתיים למשל... כן, האמת היא שאני יכולה לענות לך על זה, כי אני במקרה עושה מילואים בפיקוד העורף. כן, נמצאת כאן באולפן. יש כל הזמן דיבורים עם אימאמים, ישיבות, פגישות, הם מעבירים מסרים, שיתוף פעולה מלא עם פיקוד העורף, גם ראשי הרשויות, גם האימאמים. האמת היא שיש פעילות מדהימה במגזר הערבי, והדברים האלה מחלחלים למטה. היחידות הקישור לרשויות המקומיות של פיקוד העורף, שיושבות ממש בעיריות עצמן, שיתוף פעולה מדהים. כן, אסף, אנחנו ממשיכים איתך. היה פה מהלך מושכל של משרד הבריאות, שהוא בעצם שכר את שירותיו של משרד יחסי ציבור מהמגזר הערבי. והעובדה הזאת בעצם של משרד שיודע לדבר בשפה, גם בשפה הערבית, כן, אבל גם בניואנסים החשובים האלה, שבעצם לדעת איך לפנות לציבור, איך לפנות לקהל, ולהעביר את המסרים הנכונים כדי שהם באמת יתממשו. אבל כמו שאנחנו מרגישים רפיון בציבור הישראלי, לא יודע אם אתם מרגישים כך, אבל בהחלט אפשר לראות רפיון, אז גם הציבור הערבי ישנו רפיון, והרפיון הזה זה בעצם מהווה את החשש המרכזי, שאנשים כן ירצו ללכת להיפגש עם משפחות, כן ירצו לסעוד יחד בסבתא את שבירת הצום, את תעודות שבירת הצום, שידועות במפגשים המשפחתיים, בתפילות ההרמוניות, וכל זה הוא חלק מבלתי נפרד מחודש הרמדאן, מדובר בחודש, כן? לא אל הסדר, שזה מה שנקרא ערב אחד של מאמצים, אלא חודש שלם, שבו החברה הערבית צריך לגלות באמת, לגלות בעצם אחריות, כדי לא לגרום להתפשטות הנגיף. כן, חשוב מאוד, זה יכריע בעצם איך יראו החודשים הבאים לפנינו. אסף גיבור, כתב לענייני ערבים, מקור ראשון, תודה רבה לך, תודה. להתראות. כן, אז כמו במגזר הערבי, גם אצלנו, כמו שאמר אסף, יש סוג של רפיון, וזה מה שיכריע בעצם, האם אנחנו נמצא את עצמנו שוב בסגר עוד חודש, חודשיים, חצי שנה, או שלא, ישמעו את התושבים להנחיות. נכון, תראה, אנחנו כבר רואים, יש פקקים. בכבישים, נכון. הכבישים פקוקים, אנשים חזרו לעבודה, לדעתי הרבה יותר מ-30% חזרו לעבודה מעל ומעבר למה שהתירו, ולא רק זה, אני מסתובב במיליוני משרדים, אנשים מסתובבים בלי המסכות, אנשים מסתובבים בלי אמצעי ההגנה, וזה אחד הדברים יותר גרועים. עדיף שיותר יחזרו לעבודה ולהסתובבו עם אמצעי ההגנה, נכון. מאשר שפחות, ויעלו במעליות ביחד, בלי מסכות והכל, זה הרבה יותר מדבק. הציבור חייב להבין, כן. שחייבים להמשיך לשמור, עוד לא עברנו את זה, התפרצות מעבר לפינה, אם לא נקפיד. אין ספק, ארז צדוק, מנכ״ל אביב ניהול קרנות, תודה רבה לך שהגעת אלינו. תודה רבה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים.
חזרנו, השבוע הוגשה למשרד הבריאות התוכנית של פרופסור רוני גמזו, האחראי לטיפול בבתי אבות בישראל. לפי התוכנית יש להשקיע כ-300 מיליון שקלים בבתי אבות על מנת להתמודד עם נגיף הקורונה, כאשר על פי דוח של המל"ל, כשליש מהנפטרים מנגיף הקורונה בישראל הם דיירי בתי אבות ומוסדות גריאטריים. אביטוב זלקין, מנהל בית האבות נווה הורים בירושלים, שלום. שלום, ערב טוב. אז על פי אותו דוח של המל"ל, יש כ-60 בתי אבות בארץ שבהם נמצאו נדבקים בנגיף, ואתם לא ממש מרוצים מהדרך שבה משרד הבריאות מטפל במצוקה שלכם. בהחלט. קודם כל, אני מבקש לציין שלמרות שבבית האבות שלי, נווה הורים עדיין, ואני מקווה שכך גם יישאר המצב, אין נדבקים, אבל אף אחד לא יכול לדעת שכך זה גם יימשך. ואנחנו ציפינו שתהיה תמיכה, שתהיה התארגנות של משרד הבריאות, מראש לסייע בסיטואציה הזו. זה לא קרה. לקח הרבה מאוד זמן שבהם קיבלנו הנחיות סותרות ממשרדי הבריאות והרווחה. חלק אומרים, תנהגו כך, חלק אומרים, תנהגו אחרת. אף אחד לא היה מסוגל לתת תשובות. לשמחתי הרבה, כשמונה פרופסור גמזו, נכנס סדר לעניין, והוגשה תוכנית מאוד ממצה ועניינית לממשלה. איפה הבעיה? שהוגשה תוכנית, אבל התוכנית, לפחות למיטב ידיעתנו, לא אושרה. היא לא אושרה, אבל לפני שנגיע לאם היא אושרה או לא, מה חשבת על התוכנית של פרופסור? אני חושב שהתוכנית טובה מאוד, כי ראשית הוא נגע בלב ליבו של הבעיה. יש הרבה מאוד גופים שמטפלים בקשישים בישראל. בין אם זה משרד הרווחה, משרד הבריאות, משרד הקליטה, ביטוח לאומי, קופות חולים, ערב רב של גופים, והרבה מאוד קשישים נופלים בין הכיסאות. זה קורה בימים רגילים. בימי קורונה המצב רק מחמיר. כשכל גוף מתחיל להוציא הנחיות משלו, יש בלגן אחד גדול. אז התוכנית קודם כל עושה סדר והקימה מטה אחד משותף לכל הגופים, וזה מאוד נכון. רואים שהבן אדם בעל ניסיון רב, הוא גם מהר מאוד זיהה שיש חוסר תקציבי עמוק מאוד מאוד בתוך התוכנית. ולכן ממליץ פרופסור גמזו על הקצאה של כ-300 מיליון שקל, כמו שאמרת, לטובת התוכנית. רק מה, כשפורטים, אז רואים לאן הכסף אמור ללכת. ולאן הכסף אמור ללכת? לפי התוכנית שלו. למעלה מ-180 מיליון שקל לבניית מחלקות חדשות לקשישים חולי קורונה, למעלה מ-80 מיליון שקל לטובת צוותים יהודיים שיבואו לתגבר במוסדות, אם וכאשר חס וחלילה לא יהיה צוות כי צוות יחלה, ועל השאר אולי ייבדק איך לתמוך במוסדות. עכשיו, אני לא רוצה לדבר על כסף, כי זה חשוב, אבל זה לא לב ליבו של העניין. לב ליבו של העניין זה איך אנחנו שומרים על הקשישים שלנו בריאים. ואיך שומרים עליהם בריאים, כמו אצלנו למשל, גם הרבה מאוד מזל, הרבה מאוד סייעתא דשמיא, והרבה מאוד עבודה מאוד מאוד קשה של הצוותים. כן, גם קיבלתם תגבור, אבל צריך לומר, משל חיילים, מצה"ל, שמסייעים. לא, התגבור שאמור היה להגיע מצה"ל, ואנחנו ויתרנו עליו, היה של חיילים שיעמדו בכניסה. יבדקו חום, יבדקו כן. חום, את זה הצוות שלנו עושה, במילא מבקרים לא מגיעים, אז מודדים חום רק לעובדים, אז בעניין הזה אנחנו מודים על כל עזרה שמוצעת, אבל זה היה מיותר. אז אנחנו משקיעים הרבה מאוד במיגון הצוותים שלנו, הרבה מאוד בהדרכה של הצוותים, הרבה מאוד בלתמוך בהם, כי כל איש צוות שמגיע לעבודה, משאיר בבית משפחה בבידוד, אולי אם מישהו חולה, אולי לא, צריך לעבוד ולטפל בקשישים. אנחנו צריכים לוודא שגם אם חלילה יש התפרצות, אף אחד מהעובדים שלנו לא ימטוש, אף אחד לא יגיד, אני חושש ואני פוחד, כמו שקרה במקומות אחרים, יישאר בבית, ואז תישאר לשאלה הגדולה, שעליה גם בתוכנית של גמזו בינתיים אין מענה, מי יבוא. אז אני רוצה באמת לשאול אותך, איך נראים היום הביקורים בבתי אבות ובבית האבות שלכם? אוקיי, אז עד לפני יומיים לא היו ביקורים. בני משפחות למעלה מחודש וחצי לא ראו את דייריהם פנים אל פנים, כן ראו באמצעות טלפונים ושיחות וואטסאפ שהצוות שלנו יוזם ומקיים. החל משלשום, אחר הצהריים, התחלנו לקיים מפגשי משפחות שעומדות בכל ההנחיות של משרד הבריאות. מרחק, המפגשים מתקיימים מחוץ לבית האבות, מרחק ישיבה למעלה משני מטר, המבקר מגיע עם מסכה, אנחנו צריכים למדוד לו חום, הוא צריך לחתום על הצהרת בריאות, אין שום מגע פיזי בינו לבין הדייר. ומאוד מאוד מרגש לראות איך מגיבים הדיירים ואיך מגיבים בני המשפחה אחרי נתק של לפעמים 50 יום. אז בוא באמת נראה קטע מתוך בית האבות שלכם ממש. בואו נראה. זה לא זה?
שילבו שם מוזיקה מקטע אחד. אוקיי, הייתה לנו איזושהי בעיה בסאונד, אבל בוא תסביר לנו מה ראינו. ככה הם נפגשים? זה המרחק שצריך לשבת? כך נפגשים, זה המרחק, זה מחוץ לבית האבות. אנשים חייבים גם לתאם תור מראש, אי אפשר רק לבוא ולהגיד עכשיו אני רוצה לראות את אמא. והמפגש הזה, למשל, שראינו, בן אדם שלא ראה את אמא שלו, והוא בן יחיד. וואו. והוא לא ראה אותה קרוב ל-50 יום, וההתרגשות שלה וההתרגשות שלו מאוד מאוד מחמם את הלב. אני בטוחה שזה כל כך חשוב בימים האלה של, של, בצל נגיף הקורונה, שלא רק הקשישים הללו חוששים לחייהם, גם אין להם שום מגע עם בני משפחה, ביקורים, חיבוקים, אין מי שיגע בהם. זו בדיוק הסיבה שבגללה החלטנו להתחיל את הביקורים. כי עד עכשיו רק שמרנו על הדיירים. בודדנו את הצוותים, צוות של מחלקה אחת לא עובר למחלקה שנייה. עובדים פחות חיוניים, לא מגיעים כדי רק לשמור, ואני חושב שאנחנו חייבים להמשיך לשמור. ואנחנו הולכים בעבודה עם כפפות וחלוקים, ומסכות כמובן, כדי לשמור על הדיירים. אבל הגיעה נקודה שבה אתה אומר, גם החוסן הנפשי של הקשישים חשוב. להמשיך את הנתק בינם לבין בני המשפחות, על גבול הבלתי אפשרי. כן, כל כך חשוב גם, גם שתהיה איזושהי תוכנית יציאה ברורה, כי גם אתם בבתי אבות לא לגמרי יודעים לקראת מה אתם הולכים. אביטוב זלקין, בית אבות נווה הורים בירושלים, תודה רבה לך שהגעת אלינו. תודה רבה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. חזרנו, הבוקר הגיש הפורום הנשי לפוריות בישראל עתירה לבגץ נגד ראש הממשלה, שר הבריאות יעקב ליצמן ויושב ראש המועצה לבריאות האישה. במסגרתו הם טוענים לאפליית הנשים הנמצאות בתהליכי הפריה, בכך שמעכבים תהליכים בהם הם החלו בשל התפרצות נגיף הקורונה. ונמצאת איתנו דגנית יפתח, יושבת ראש הפורום הנשי לפוריות בישראל, שלום. שלום, ערב טוב. אז אני חייבת להתחיל מהסוף ולשאול אותך, משרד הבריאות למעשה החזיר את טיפולי הפוריות בבית החולים איכילוב החל מראשון בבוקר, נכון? בית החולים איכילוב יצא בהצהרה עצמאית משל עצמו, ללא אישור משרד הבריאות. אז זה לא הייתה הנחיה של משרד הבריאות? זה לא הנחיה של משרד הבריאות, וגם דוקטור יוגב, שדיבר בשם בית חולים איכילוב, אמר שהם, אם הם התחילו לפעול, זה יהיה ללא תופסי 17. הם יכולים על דעת עצמם להכריז שמחזירים את הטיפולי הפוריות? זה צריך לדבר עם גמזו. אני יכולה להגיד לך שאנחנו לא קיבלנו שום הודעה משר הבריאות על התחלת הטיפולים, זאת אומרת, כרגע הם היחידים ממה שידוע לי, כן. שמתחילים את הטיפולים. ובעצם אתם אומרים שהדבר הזה מעכב לא מעט נשים, יש גם איזושהי מגבלת גיל, וככל שעוברים החודשים ואי אפשר להמשיך עם טיפולי הפוריות, נמנעת מאותן האנשים האפשרות בעצם להמשיך בתהליך הזה. למעשה, רוב רובם של האנשים שנמצאות כרגע בתהליכי הפריה, הגיל הוא מאוד מאוד קריטי, כיוון שהמחלה היא הזמן. זאת אומרת, ככל שאישה מתבגרת ועולה בגיל השנים, הסיכויים שלה להרות הם בעצם יורדים. עכשיו, ברור שיש קבוצה של נשים שהן ממש קרובות לגיל העליון, גיל 45, שהן בכלל יכולות לאבד את כל חלון ההזדמנות שלהם, כי אחרי גיל 45 המדינה אינה מסבסדת טיפולי פוריות. כן, גם יש לציין שאנחנו אחת המדינות שיותר באה לקראת אנשים בגילאים ממדינות אחרות, בגלל החשיבות של המשפחה, ערך המשפחה בחיים שלנו. אבל אני באמת רוצה לשאול אותך, כי משרד הבריאות בעצם נקט באיזשהו הליך, לקח משנה זהירות בכל הנוגע גם לתהליכי הפוריות, כמו הליכים בריאותיים אחרים בבתי החולים. כלומר, נקטעו לא מעט הליכים בריאותיים, אמרו לאנשים, אל תגיעו לבית החולים, לבתי החולים אם אתם לא צריכים. Mm-hmm. יש גם איזשהו חשש מסיבוכים ארוכי טווח עם נשים מרות בשל החשיפה לנגיף הקורונה. הדבר הזה הוא לא משהו שעמד לשיקול דעתכם כשהגשתם את העתירה? הסיכון הבריאותי אולי שנחשפות אליו אנשים? תראי, בתקופה הקריטית התפרצה המגפה, ישבנו בשקט בדיוק כמו כולם, איגוד הילה, שזה ארגון הרופאים לפריון בארץ, הוציא מסמך שהוא מפסיק את הטיפולים, ואנחנו הקשבנו, זאת אומרת, הלכנו עם כל העם, ואנחנו, כמו כולם, ישבנו בבית. מרגע שהמשק הודיע על חזרה לפעילות, ארגון הילה, שזה רופאים מכובדים מבחירי הרופאים בארץ, בעצם הוציא מסמך
לליצמן, שבו הוא דורש את החזרת הטיפולים, שלמעשה אין שום מניעה. הוא מסתמך על המון, כן, על דברים שרופאים לרוב מסתמכים עליהם, אבל גם על זה שמשרד הבריאות בעצם לא מונע מנשים להיכנס להיריון באופן טבעי, והוא גם לא מגדיר את אנשים בהיריון כקבוצת סיכון. ואתם לא קיבלתם שום תשובה ממשרד הבריאות מתי הדבר הזה הולך לחזור לפעילות? כלום ושום דבר, למרות שפנינו בלפחות 3 פניות למר ליצמן. יש לך מקרים ספציפיים של נשים שאת בקשר איתן שמספרות לך על המצוקה שלהן? אנחנו כרגע פורום של 300 נשים, ש9 נשים אמיצות וחזקות מובילות אותו. לצערי הרב, אני שמעתי לא מעט סיפורים, באמת קוראי לב, לנשים שכבר התחילו את הטיפולים, כבר לקחו הורמונים והפסיקו להם את הטיפולים ולא החזירו להם אותם. כן, אני מקווה שהדבר הזה יבוא לכדי פתרון. דגנית יפתח, יושבת ראש הפורום הנשי לפוריות בישראל, תודה רבה לך שהגעת אלינו. תודה. אנחנו ממשיכים לעניין הבא. בשבוע הבא נציין את יום הזיכרון, ופרויקט אחד מיוחד, מתכון עם זיכרון, מבקש להנציח את חללי צה"ל דרך המתכונים והמנות שכל כך אהבו לאכול. הפרויקט הוקם על ידי עדן קוהלי, שליחת הסוכנות היהודית בעברה למיניסוטה, שהנחילה את הפרויקט בכל רחבי ארצות הברית. היא נמצאת עכשיו איתנו. עדן, שלום. שלום ליטל, מה שלומך? אני בסדר גמור, ומיד נדבר איתך על איך עובד הפרויקט הזה בימי הקורונה, אבל אולי קודם תסבירי לנו על הפרויקט עצמו, למי שלא יודע. אנחנו ראיינו אותך, אגב, אצלנו בערוץ לפני כמה חודשים, ורצינו להתעדכן איך הפרויקט עובד עכשיו, אבל בואי תסבירי לנו קודם מהו הפרויקט. אין בעיה, אז מתכון עם זיכרון זה בעצם פרויקט הנצחה ייחודי, שאנחנו בעצם מבשלים מתכונים שהיו אהובים על חללים ועל נפגעי פעולות איבה, שבעצם לא שבו הביתה לטעום אותם. אנחנו מבשלים את המתכונים בדיוק כמו שהמשפחות שולחות אותם, אנחנו מספרים את הסיפור מאחורי המנה ותואמים, ובעצם במפגש בישול הזה קורית הנצחה שהיא מאוד מאוד מיוחדת, כי בעצם אנחנו תואמים ותוך כדי שומעים את הסיפור ואת הזיכרונות, וזהו, והיום בימי הקורונה אנחנו מנסים לעשות קצת התאמות, כי בימים רגילים אנחנו מגיעים לבתי ספר, לתנועות נוער, אנשים מארחים בבית שלהם מפגשי בישול, עכשיו בתקופה הזאת זה קצת פחות אפשרי, אבל אנחנו עדיין מכניסים משמעות לבישול, ומכניסים את ההנצחה למטבח. אז בעצם אתם לוקחים, אתם בעצם לוקחים את האימא שתבשל, ומזמינים אנשים להצטרף בזום, לשמוע את הסיפור של אותו חלל? אז האמת שהקסם של מתכונים זיכרון זה שבעצם כל הסיפורים וכל המתכונים נמצאים באתר שלנו, ולמעשה אפשר להנציח בכל מקום ובכל זמן, מבלי בעצם לשמוע את זה מהמשפחה עצמה. זאת אומרת, כל אדם יכול לעשות מתכונים זיכרון, גם אם האמא לא נמצאת בשיחת זום. אנחנו במפגשים שלנו בדרך כלל עושים אותם דווקא ללא ההורים השכולים, כדי כן לאפשר לכל אחד לעשות את זה בכל מקום. אם אתה עושה מפגש ללא נוכחות המשפחה השכולה, הוא עדיין מפגש מאוד משמעותי. השנה, בגלל שיש כל מיני אתגרים בגלל הקורונה, אז יש מפגשים שבעצם משפחות שכולות מצטרפות אליהם, ויש המון מפגשים שלא, ושבעצם המשתתפים מבשלים בבתים שלהם, במטבח הפרטי את המנות, ולאחר מכן בשיחת זום משותפת, על בסיס החומרים שנמצאים באתר, הם מספרים את הסיפור מאחורי המנה, ושומעים את הסיפור של החלל. מקסים, אני חושבת שגם אחד הדברים היפים הוא העובדה שכשאת היית שליחה של הסוכנות היהודית בארצות הברית, בעצם העברת את היוזמה הזו לשלל המדינות שם בארצות הברית, לשלל השליחים של הסוכנות, ויש משהו מאוד מאוד מחבר לישראל בלציין את כל אותם חיילי צה"ל שנפלו על הגנת המולדת. נכון, אנחנו בפרויקט מאוד גאים שזו הנצחה חוצת גבולות, היא בעצם מאפשרת חיבור מכל מקום בעולם. אני שמחה לספר לכם שהשנה אנשים עושים מתכונים זיכרון באנגליה ובארגנטינה ובארצות הברית ואפילו בניו זילנד, וזה משהו מאוד מאוד מרגש, ודווקא ליהודים בתפוצות זה מאפשר חיבור שהוא שונה, כי הוא מגיע אליהם באמת מהמקום של הבטן, מהמקום של המטבח. כל אחד יכול להתחבר לתחושה של געגוע למתכון של מישהו אפילו מהמשפחה שלו,
ומתוך החיבור הזה יהדות התפוצות מאוד מאוד מחוברת לפרויקט, כן. והוא קורה השנה בעשרות קהילות ברחבי העולם. אנחנו מאוד שמחים על זה. מדהים, אני חושבת שגם יש משהו מאוד יפה בחיבור הזה של אוכל, כי הוא בשורה התחתונה זה הרגש, הרגש שלנו, המתכונים של האימהות שלנו, הדברים שאכלנו במשפחה, מחווה באמת, באמת, באמת מרגשת וחשובה, ואם אנשים רוצים לקחת חלק ביוזמה הזו, מה הם צריכים לעשות? אז אנחנו מזמינים אתכם השנה להצטרף אלינו ולבשל עם משמעות, להיכנס למטבח, להיכנס לאתר של מתכון עם זיכרון, לבחור מנה, אנחנו גם ככה בבית, אנחנו גם ככה מבשלים, אז אתם יכולים להיכנס לאתר של מתכון עם זיכרון, תחת מתכונים, לבחור מתכון של חלל, לקרוא עליו, לשמוע את הסיפור, לבשל לזכרות המנה, ובבקשת תתייגו, תעלו את זה לרשתות חברתיות, על מנת שאנחנו נוכל לשתף את זה עם המשפחות. יש גם מפגשים בזום, תעקבו אחרינו ברשתות החברתיות, ואתם מוזמנים מאוד להצטרף, ואם אתם משפחה שכולה שמעוניינת שננציח ולהצטרף לפרויקט שלנו, אז אתם גם דרך האתר שלנו יכולים בשמחה גדולה לשלוח לנו פנייה, ואנחנו עונים מאוד מהר ונצרף את כולם כבר ליום הזיכרון הקרוב, כדי שיוכלו להנציח את היקרים לכם. מקסים, מקסים, פרויקט כל כך חשוב, ומי שרוצה פשוט לחפש מתכון עם זיכרון, עדן קואלי, כל הכבוד לך על היוזמה המקסימה הזו, נקווה רבה. שכמה שיותר אנשים יצטרפו אליה, תודה רבה לך, תודה. תודה רבה, ערב טוב. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. חזרנו ועכשיו אנחנו עם האייטם המחמם הלב הבא, בזמן שמיליוני נערים ונערות ברחבי העולם מתבודדים בבתים בצל הקורונה, קבוצת בני נוער ישראלים החליטו דווקא עכשיו להוביל יוזמה בינלאומית ולהתחבר לבני הנוער בחול באמצעות פרויקט ראשון מסוגו, חניכי תוכנית תבל, תוכנית המנהיגות לנוער של ארגון ההסברה Stand With Us, ניצלו את ההזדמנות ויזמו את פרויקט קונקט טין, דרכו בני הנוער הישראלים מקיימים מפגשים עם בני נוער מעבר לים ומקרבים אותם לישראל. בואו נראה קטע. מרתית, לא? בעולם של בידוד, זה הזמן שלנו להתאחד. אנחנו תבל, תוכנית מנהיגות ודיפלומטיה ציבורית של הארגון Stand With Us. בחודשים האחרונים למדנו הרבה על איך להציג את ישראל בעולם. עברנו סדנאות. ביקרנו במקומות חשובים. נפגשנו עם אנשים מעניינים. הכננו הקטון לפרויקטים. ואז, הקורונה. אז החלטנו לעשות מהלימונים לימונדה. ניצלנו את העובדה שכל העולם מושבת ויש בני נוער באמריקה שנמצאים עכשיו בבית. והחלטנו לייצר פרויקט חדש שמאפשר לנו להביא את הסיפור של ישראל לכל העולם. אז תכירו את קונקטים. תוכנית השגרירים של תבל. טוב, אנחנו יכולנו להראות הכל, אבל אנחנו רוצים גם להספיק לדבר איתכם. אלון שטרנברג, מנהל תוכנית תבל, ויעל שרון משתתפת בתוכנית שגם עומדת מאחורי הקליפ שצפינו בו עכשיו. אז אולי נתחיל איתך קצת, אלון, אתה מנהל את התוכנית הזאת. תסביר לנו קצת עליה. בטח. אז קודם כל, תבל היא תוכנית בינלאומית למנהיגות ודיפלומטיה ציבורית, מתוך ארגון Stand With Us. ארגון Stand With Us הוא ארגון הסברה בינלאומי שמתעסק בחינוך אודות ישראל ומאבק באנטישמיות. דווקא בימים האלה מאוד מאוד חשוב לזכור את החשיבות שתהיה תוכנית כזו שבאה ונותנת כלים לבני נוער, מלמדת אותם כל מיני כלים חשובים שצריכים לדעת מנהיגים בימינו. דור העתיד הוא לא כמו שהוא נראה פעם, היום הם לומדים תכנים שקשורים גם לדיפלומטיה ציבורית, איך מייצגים את ישראל בעולם, כלים של היסטוריה ואקטואליה, איך עומדים מול מצלמה, איך עומדים בדיבייט, כל מיני כלים כאלה. כן. ובעצם מעבר לפן התיאורטי יש לנו גם את הפן הפרקטי, אנחנו בעצם מייצרים פרויקט לשיפור תדמית ישראל בעולם. אבל כמו שהראינו בקליפ, הגיעה הקורונה והם צריכים לבצע חשב מחדש, ובני הנוער בעצמם העלו, יש תוכנית בארצות הברית של סטמלס ארגון בינלאומי, בוא נדבר איתם, בוא ניתן להם כלים להתמודד עם המצב החדש שקורה כשכולם נמצאים בבית. כן, אז בוא נשאל באמת אותך, יעל, איך זה עובד בפרקטיקה, מה בעצם אתם עושים? בעיקרון, כמו שאלון אמר, עכשיו אנחנו התחלנו את הפרויקט החדש של קונקטין. אנחנו בעצם מיישמים את כל מה שלמדנו מתחילת שנה, שזה, שוב, איך לדבר מול מצלמה, איך לייצג רעיונות, איך... ואת תלמידת תיכון?
כן. אוקיי, באיזה כיתה? בכיתה י'. אוקיי, אז עכשיו יש לכם מלא זמן לעסוק בפרויקטים אחרים. זהו, זה נהדר. כן. אז כן, אנחנו בעצם מיישמים את כל מה שלמדנו מתחילת שנה, ובעצם לומדים איך להיות שגרירים טובים גם בפלטפורמה הזאת של ה... ואיך זה עובד בפועל? אתם מדברים עם תלמידים בארצות אחרות בזום, שיחות קבוצתיות, שיחות אישיות? תסבירי לנו. כל אחד מאיתנו קיבל שותף מארצות הברית או מקנדה. יושבים ומדברים, שיחות בזום, בווידאו, וככה זה... ומה למדת בתקופה הזו? איזה שאלות שואלים אותך? בעיקרון שמעתי את תפיסת עולם של השותף שלי, זה היה ממש ממש מעניין. הוא יהודי שחי באוהיו, והוא לא כמוני, הוא לא חווה, כאילו, הוא חווה המון אנטישמיות בחיי היום-יום שלו. למדתי לראות את הזווית שהוא מסתכל על העולם, זה היה מאוד מאוד מעניין. איך נראים חיים של יהודי שבעצם חי מחוץ לישראל, חי בגולה? אז הוא, ספציפית, הוא מאוד ציוני, הוא הולך לעשות עלייה שנה הבאה. מדהים. נכון, זה מאוד ריגש אותי, אנחנו שנינו מאוד אוהבים את הארץ. זה גם נחמד בשבילו, כי אז יש לו אנשים שהוא מכיר בארץ, אז תוכלו... כן, נכון, תרגלנו הרבה עברית. כן. בעיקרון החיים שלו, אני חושבת שהדבר היחיד העיקרי שמפריד בינינו זה ש... הוא חי פשוט בתוך בועה של יהודים, וכשהוא כן יוצא החוצה, הוא תכף הולך כאילו לצאת אל העולם וזה, לקולג' דברים כאלה, אז פתאום נתקלים בכל האנטישמיות, וזה משהו שאנחנו כישראלים לא חווים. כן, או חווים בצורות אחרות אולי כאן בישראל, אז אלון באמת, מה התכנים שאתם רוצים שאותם תלמידים יעבירו או ילמדו את האנשים שנמצאים שם בצד השני, חוץ מהדברים המשותפים להם כבני נוער שנמצאים בבידוד? כן, אז חשוב לי מאוד להגיד שסטרמלס הוא ארגון אמנם בינלאומי שעובד בחמש יבשות ב-18 שפות שונות, אבל פה בסניף בישראל אנחנו מתעסקים בדברים שונים. זאת אומרת שאם בעבר התעסקנו בעיקר, יש לנו תוכנית ממש מוכרת לסטודנטים, הבנו שכארגון חינוכי אנחנו גם צריכים לדבר אל הנוער. הנוער שהיום בפלאפון הנייד שלו מקבל המון המון מידע וחשוף להרבה מאוד דברים, ולא תמיד יש לו את הכלים איך לדבר למול האנטישמיות שהוא פוגש שם. Mm-hmm. מכך בעצם בכלל המצאנו את הרעיון הזה של תבל. של לבוא אני מניחה שגם אתם נותנים להם כלים איך להתמודד גם עם עמדות מנוגדות, או עם אנשים שלא מסכימים איתם לפעמים. חד משמעית. אחד הדברים שהכי מאפיינים את התוכנית שלנו, היא שהיא קודם כל מביאה להם את כל סל העמדות הקיים. מאוד חשוב לנו שהתוכנית שלנו משלבת גם יהודים ולא יהודים, גם כאלה שהם עולים חדשים וכאלה שהם ותיקים, בנים ובנות. ברגע שיש את כל המידע הזה, החניכים הרבה יותר חשופים לסל רחב של עמדות. כשהם נתקלים בעמדות אחרות, הם מכירים אותם מראש, הם יודעים לבוא ולהביע את הדעה שלהם, וגם להתעצב מדעות חדשות. מקסים, מקסים. שרק תמשיכו, ואני בטוחה שיווצרו לא מעט חברויות אמת מהתוכנית הזו. אלון שטרנברג, מנהל התוכנית, ויעל שרון, תודה רבה לשניכם. יישארו איתי, אנחנו עוברים עכשיו לקצת ערבות הדדית בימי הקורונה. יאיר אייזנברג, שלום. שלום, כן, נמשיך עם הקו של דברים שמחממים את הלב. אז הפעם אני רוצה לספר לך דבר מדהים שיצא לי לשמוע עליו לראשונה בתוכנית עושים צהריים עם יעל דן בגלי צהל לפני כמה זמן. כן. אני בטוח שיצא לרובנו לראות את המראות הקשים מחלוקות הקורונה בבתי החולים השונים, ואיך הכל מטופל בפנים מעין אח גדול שכזה. אז למחלקה כזאת נכנסה אישה בשם אתי עובדיה, אימא לשישה מבני ברק, שאחרי שהתברר שהיא חולה, היא נכנסה כאמור למחלקת קורונה בתל השומר, ואחרי כמה שעות שהיא שם, היא שמעה קריאות מהחדר ליד, ובחדר היא מצאה אישה מבוגרת, יושבת לבד ולא מצליחה למדוד לעצמה חום, והמסכת חמצה נפלה ממנה. כן. היא עזרה לה, ואחרי המקרה הזה היא התחילה לעבור מחדר לחדר, וראתה שהאישה היא לא לבד, היא ראתה עוד כל מיני מראות קשים, אם זה אנשים ששוכבים לבד במיטה ולא מצליחים להגיע לשולחן אוכל לעצמם קוסטה, או אנשים מבוגרים שצריכים עזרה אפילו הולכת לשירות. אז אתי עברה מטופל, וככה טיפלה בכל החולים שהיו צריכים את העזרות השונות האלה. אבל אחרי כמה ימים היא יצאה בעצם להשפוז בית חזרה בבני ברק, והיא ממש פחדה שאין מי שיעזור לאותם אנשים כשהיא לא שם, אז היא פנתה בעצם בבקשה למשרד הבריאות לחזור לשם אחרי שהיא תבריא, כי הרגע אומרים שאי אפשר להידבק שוב. והיא אמרה לי שהיא באמת מעריכה את האנשים, את הצוותים הרפואיים שעושים עבודת קודש, אבל הם נוגעים בפן הרפואי ולא בפן האנושי, ולכן היא חושבת
אם זה צעירים שחולים וכמעט לא סובלים מסימפטומים, כמו כאלו שראינו מדן פנורמה במסיבות או בסדר פסח, או כאלה שהבריאו כבר ויכולים לבוא ולעזור חזרה בבתי החולים לאנשים, כמו שאמרתי, שצריכים את העזרה הזאת. אז מי שרוצה לעזור באמת, איך הוא יכול לקחת חלק בדבר הזה? זהו, משרד הבריאות עדיין לא חזר אליה, אבל את יודעת, אנחנו מדברים פה אצלך על פרויקטים התנדבותיים שונים, ואני חושב שזה פרויקט חשוב לא פחות מכל שאר הפרויקטים שנגענו בהם, אז אני מקווה שבאמת יאשרו את זה ויתנו לאנשים כאלו להגיע ולהתנדב עם החולים השונים בתוך המחלקות ה... אוקיי, סיפור אחד מקסים ליום הזה, יאיר אייזנברג, תודה רבה לך, תודה. זהו, אנחנו סיימנו, תודה רבה לכם שצפיתם, מיד אחרינו אמיר איבגי עם המשדר המרכזי, אבל לפני כן הצצה לקטע מתוך תוכניתם של שמעון ריקלין וינון מגל שהיו עם הסוחרים בשוק מחנה יהודה שנאלצים להתמודד עם המצוקה הכלכלית והמגבלות כתוצאה מנגיף הקורונה, המשך צפייה נעימה ולהתראות.